שלום לכולם. חבר'ה, דבר ראשון שאני אגיד לכם, זה נפתחה הרשמה למרתונים שיהיו בדצמבר. ב-16 לדצמבר, זה יוצא יום ראשון, יש מרתונים במיקרו. מרתון אחד מעבירה עינת ומרתון אחד מעביר אני. ואתם יכולים להירשם למי שאתם רוצים, אין בעיה. אותו חומר, אותו דבר. מה שאנחנו הולכים לעשות במרתונים, למי שככה מתלבט, אנחנו הולכים לפתור מבחנים משנים קודמות. אני לא הולך לחזור על החומר במרתונים, זה בעיקר לפתור מבחנים, בחינות משנים קודמות, עד החומר שנגיע אליו לקראת המרתון. ההרשמה עצמה דרך ההאב, זאת אומרת, יש לכם שם בתוך האתר של, בתוך ההאב, איפה שיש סיכומים, בתוך המודל, יש לכם שם אופציה לקבוע הרשמה להאב, ויש לכם אופציה לקבוע ממש הרשמה לתגבורים או מרתונים רשום במיקרו. אז אפשר להירשם, בינתיים נרשמו יהיה 25 סטודנטים, מספר המקומות הוא ה-90 מוגבל. אז תעשו את זה. מה שאני הולך לעשות היום זה מספר דברים. קודם כל, אני רוצה לסיים את הנושא של הקצאה יעילה. זה אומר שאני הולך לפתור שאלות בנושא הקצאה יעילה, לסיים את מה שנראה לי שעוד חשוב שנעשה ביחד. לאחר מכן אני רוצה לפתור את תרגיל הגשה, תרגיל מספר 2. עכשיו, אני יודע שנתתי מבחנים, אני לא יודע אם כדאי לפתור את המבחנים בשלב הזה או שנשאיר אותם כבר למרתונים, כי בכל מקרה אני אעבור על השאלות מהסוג הזה, אבל אני אפתור שאלות שהן חשובות, ואם נספיק היום אולי אני אעבור גם על פונקציית ההוצאות שרונית עשתה עם איזושהי דוגמה מספרית לראות שאתם ככה בעניינים. בסדר עד לכאן? מצוין. אז אני רוצה להתחיל דווקא עם שאלה פתוחה מספר 3 בחוברת התרגילים בנושא שאלות נוספות של הקצאה יעילה של עובדים בתנאי תפוקה שולית פוחדת. שאלה 3 זו השאלה הזאת. בסדר, כולם, עשיתם אותה בבית, נכון? כן. אוקיי, אז בואו נראה. שאלה 3, הנושא, הקצאה יעילה של גורמי ייצור, שימו לב. לרשותך 5 מחלקות לייצור חולצות ו-10 מחלקות לייצור שטיחים. להלן פונקציית הייצור של כל מחלקה. יש לכם את מספר הפועלים, מחלקה א', מחלקה ב', ואומרים לכם את הנתונים הבאים, שימו לב. מחיר חולצה הוא 100 שקל, מחיר שטיח הוא 50, כאשר לרשותך בסך הכל 40 עובדים. מוצע לך 1,200 שקל תמורת השכרת מחלקה ב' ליום אחד. האם תסכים? בואו נראה. מה אני צריך לעשות בשלב ראשון? אוקיי, אז לפני הקצאה יעילה, נכון, אני צריך לעשות הקצאה יעילה, אבל דבר ראשון, בואו תוסיף טור התפוקה השולית. יהיה לנו כאן עוד שני טורים שנוסיף. נוסיף תפוקה שולית, אחר כך נוסיף את ערך התפוקה השולית. אז אני רגע רוצה לרשום את הנתונים כאן. בואו נראה. זה מספר העובדים. יש לנו עובדים מ... זה מתחיל מ-0 שם או מ-1? מ-0. אז מ-0 עד 5. בסדר? יש לנו את סך התפוקה של מחלקה א', זו מחלקה לייצור חולצות. שימו לב, 0, 17, 30, 40, 45 ובסוף 47. אני משאיר פה שתי עמודות, תשאירו שתי עמודות, אני רוצה כבר לעשות את להוסיף כאן דברים. יש לנו כאן את סך התפוקה, אם אנחנו שולחים את העובדים למחלקת השטיחים, מחלקה בתחון, מה סך התפוקה? זה יוצא 0, 30, מה לאחר מכן? 50, כן? 70, כן? 70, מצוין. שימו לב, אז אנחנו רוצים להקצות את העובדים בצורה יעילה ביותר, שלב ראשון אמרנו תמיד תוסיף את עמודת התפוקה השולית, מה שסמיינו MPL, נכון? MPL כאן, התפוקה השולית תהיה ככה. כשאין לנו עובדים אין תפוקה שולית, העובד הראשון כמה מוסיף? 17, 13, 10, 5 ו-2. בואו נבדוק את התפוקה השולית במחלקה ב', במחלקת השטיחים, MPL, 0, 30, 20, 15, 5 ו-0. מצוין. עכשיו שימו לב רבותיי, כשיש לכם נתון על מחירי המוצר, אתם חייבים להוסיף עמודה נוספת שבעצם מציגה את ערך התפוקה השולית. מה זה ערך התפוקה השולית? מי שיכול להסביר לי? מה זה ערך התפוקה השולית? מה זה אומר? התפוקה בכסף, נכון, התפוקה בשקלים. שימו לב, כשאני מדבר על תפוקה שולית, התפוקה השולית זה התפוקה ביחידות. העובד הראשון כאן תורם לי 17 יחידות. העובד הראשון כאן תורם לי 30 יחידות. אבל חבר'ה, אם יש לכם את מחירי המוצר, מה יותר חשוב ליצרן? התרומה ביחידות או התרומה בשקלים? בשקלים. בשקלים, כי הוא מוכר גם שטיחים וגם חולצות. המחנה המשותף של כל המוצרים שהיצרן מוכר זה הכסף שבו הוא מוכר אותם. המחירים.
ולכן יותר חשוב בעצם ערך התפוקה השולית. אני מזכיר לכם, ערך התפוקה השולית, אנחנו מסמנים את זה באותיות VMPL. למה V? Value, נכון? Value של Marginal Product Per Labor. ערך התפוקה השולית זה בעצם, קח את מחיר המוצר, שאנחנו מסמנים אותו בעוד P, את הפרייס, את מחיר המוצר, כפול מה? כפול התפוקה השולית, בדיוק. ככה אנחנו בעצם מחשבים את ערך התפוקה השולית. עכשיו בואו נוסיף את ערך התפוקה השולית לטבלאות כאן. אנחנו יודעים שמחיר חולצה מהו? מהו מחיר חולצה? 100. ומהו מחיר שטיח? 50. עכשיו אני רוצה להוסיף את ערך התפוקה השולית לשטיחים ולחולצות. בואו נראה. אז זה יוצא ככה. 1,700, 1,300, 1,500 ו-200. נכון? זה ערך התפוקה השולית. כלומר, העובד הראשון למשל כאן מוסיף לך 17 יחידות, אבל בכסף הוא מוסיף לך 1,700 שקל. בואו נראה את ערך התפוקה השולית כאן. אז זה יוצא. כמה זה יוצא? 1,500. מה יש לנו כאן? 20,000. 750, 250 ו-0. אוקיי? חייבים להוסיף את עמודת ערך התפוקה השולית אם נתון לנו מחיר המוצר. שימו לב, אבל שימו לב הרי להבדל. אמנם העובד הזה תורם 17 יחידות. העובד הזה הראשון, כמה תורם לך? 30. כביכול הוא תורם יותר. אבל בואו נראה את התרומה הכספית. העובד הזה תורם לך 1,700 שקל. העובד הזה תורם לך 1,500 שקל. אז מי יותר טוב מבחינתך כיצרן? העובד שתורם לך 1,700 שקל. זה לא משנה שהוא הוסיף לך 17 חולצות, או זה הוסיף לך יותר, 30 שטיחים. משנה כספית כמה העובד תרם לך, אם זה ברור לכולם. עכשיו, על בסיס ערך התפוקה השולית, אנחנו יכולים לעשות את ההקצאה היעילה של העובדים. אז אני רושם כאן את שתי הריבועים שלנו, נכון? ריבוע אחד יהיה מספר המה. מה אני עושה? אני אעשה את מחלקות לחולצות ומחלקות לשטיחים. כאן יהיה לי את מחלקת החולצות. כמה מחלקות מחולצות יש? 5. אז 5 מחלקות אני רושם בסוגריים, ופה אין לי מחלקות של שטיחים. כמה מחלקות? 10 מחלקות. אוקיי. לאן תשלחו את העובד הראשון, את הקבוצה הראשונה? לייצור חולצות. שימו לב, הקבוצה הראשונה, אני שולח אותה לייצור חולצות, הם תורמים לי כמה בשקלים? 1,700, כפול כמה אני רושם? 5, כי יש 5 מחלקות לחולצות. הקבוצה השנייה, לאן אני שולח אותם? לא, לשטיחים. 1,500 לעומת 1,300. אז אני שולח לשטיחים, זה יוצא הקבוצה השנייה, 1,500 הם תורמים, כפול 10. כמה עובדים בסך הכל יש? 40 עובדים. זאת אומרת, L, כמות העובדים זה 40. כרגע הקציתי 15 עובדים מתוך ה-40 האלה. בואו נמשיך הלאה. את הקבוצה הבאה של העובדים, לאן אני אשלח? לחולצות. קבוצה שלישית, תורמים לי 1,300, כפול כמה אני ארשום? 5. אז כרגע הקציתי 20 עובדים. את הקבוצה הרביעית של העובדים, לאן אני שולח? לא משנה. או שתשלח אותם כעובדים שניים לשטיחים, או עובדים קבוצה שלישית לחולצות. בואו נשלח אותם למחלקה, לא משנה לנו, בואו נקצה אותם ככה. הקצינו עכשיו 1,300 לכאן. בואו נקצה עם השטיחים. יש לנו 10 מחלקות לייצור שטיחים. קבוצה רביעית תורמת לי 1,000, נכון? כפול 10. עכשיו הקציתי עד עכשיו 30. בואו נקצה עוד עובדים. כמה נשארו לי להקצות? 10 עובדים. אז עכשיו אני אומר ככה, לאן אני מפנה אותם? לחולצות, נכון? אם קבוצה, זה היה 1, 2, 3, 4, 5, קבוצה חמישית פה, תורמת לי 1,000 שקל, כפול כמה מחלקות כאלה יש לי? 5. אז נותרו לי כמה עובדים? 5 עובדים, נכון? לאן אני אשלח אותם עכשיו? לשטיחים או לחולצות? שטיחים, נכון? כי הם תורמים לי כאן 750. 750, זה אומר שאני שולח כאן, זה קבוצה שישית, 750, כפול כמה עובדים נשארו לי? רק 5 עובדים, נכון? רק 5 עובדים, זאת תהיה הקצאה יעילה. שימו לב מה תהיה הקצאה יעילה. במחלקת החולצות, יש לי 5 מחלקות, על כל מחלקה כמה עובדים יש לי? 3 עובדים. במחלקת השטיחים, זה מתחלק ל-2. יש לך בעצם, מי שמסתכל ורואה את זה, יש לך 5 מחלקות לייצור שטיחים עם 3 עובדים, ועוד 5 מחלקות לייצור שטיחים, כמה עובדים? רק 2. 2 ו-3 יש. טוב, אז אחרי שעשינו הקצאה יעילה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כדי לדעת
אם כרגע מוצא לי 1,200 שקל עבור השכרת מחלקה ב' ליום, איך אני אדע אם כדאי לי להזכיר את מחלקה ב' או לא כדאי להזכיר את מחלקה ב'? מה אתם אומרים? אוקיי, בעצם שתי דרכים. דרך אחת זה לבדוק את התפוקה השולית של מחלקת השטיחים, נכון? זו מחלקה ב'. לבדוק את התפוקה השולית של מחלקת השטיחים, יותר נכון, את ערך התפוקה השולית של מחלקת השטיחים, כי אני בודק על תפוקה שולית בשקלים, נכון? אז בואו נבדוק, נעשה את זה כאן, בואו נבדוק את ערך התפוקה השולית של מחלקה ב'. ערך התפוקה השולית של מחלקה ב'. מה הייתי עושה? מה אני רושם? אם לא הייתה מחלקה ב' אחת, אם לא הייתה מחלקה ב' אחת, כמה כסף היינו מוותרים? שימו לב שעל מחלקה אחת, בואו נניח שאני מדבר על מחלקה שיש בה שלושה עובדים, הייתי מוותר על 1,500 ועוד 1,000 זה 2,500 ועוד 750 זה 3,250, נכון? הייתי מוותר על 3,250 שקלים, כי זה בכסף, זה ערך התפוקה השולית. אבל מה היו לנו? בדיוק היו לנו שלושה עובדים שאני יכול להקצות אותם במיקומים הבאים האטרקטיביים ביותר. איפה זה יהיה? נכון, שימו לב, כאן יש לי מתוך 10 מחלקות לשטיחים, רק על 5 יש לי שלושה עובדים. יתר ה-5 יש לי רק שני עובדים. אז אפשר לשים אותם כעובד שלישי בכל אחת ממחלקות ב'. זאת אומרת, יהיה לי, אם זה יהיה ככה, יהיו שלושה עובדים שנותנים כמה כל אחד? 750. ואז זה יוצא 2,250. עכשיו שימו לב, 3,000 מינוס 3,250 ועוד 2,250 זה יוצא לך מינוס 1,000 שקל. זה אומר שערך התפוקה השולית של מחלקה ב' הוא 1,000 שקל. זאת אומרת, בנטו מחלקה ב' נותנת לך להרוויח כיצרן 1,000 שקל. אם אני יכול להזכיר את מחלקה ב' ב-1,200, כדאי לקבל את ההצעה? כן. התשובה היא חד משמעית כן. אם הרווח שלי ממחלקה ב' שאני מתפעל אותה בעצמי, הוא 1,000 שקל, ומוצע לי להזכיר את מחלקה בתמורת 1,200, אז כדאי לסגור את מחלקה בית אחת, ולהזכיר אותה למישהו אחר ב-1,200, כי אני מקבל יותר מאשר אם הייתי מייצר על מחלקה בית בעצמי. וככה אני עושה את השאלה שנייה אחת עם ערך התפוקה השולית. לפני השאלות עוד דבר אחד. אותו דבר אמרתי לכם שיש דרך אלטרנטיבית. במקום לבדוק את ערך התפוקה השולית של מחלקה בית, יכולתי לבדוק גם את הרווח של מחלקה בית, שזה אותו דבר, נכון? הרווח של מחלקה בית אומר שהמחירות שלי הם 3,250, נכון? מה ההוצאות שלי? המשכורות לעובדים. על כל מחלקה כזאת, אני מעסיק שלושה עובדים, כל עובד מקבל משכורת לפי ערך התפוקה השולית שלו, 750, 3 כפול 750 זה ההוצאות 2,250, אז מחירות 3,250 פחות הוצאות 2,250, הרווח ממחלקה ב' הוא 1,000 שקל. בסדר חבר'ה? זה ברור לכולם? חברים, כלל במיקרו, כלל. תמיד, ואנחנו נראה את זה תכף בתרגיל ההגשה, תמיד אחרי, בהמשך לדבר הזה, תמיד שכר העבודה נקבע, שכר העבודה זה W, לפי מה? ערך התפוקה השולית של העובד האחרון, זה כלל במיקרו. שכר העבודה תמיד נקבע לפי ערך התפוקה השולית של העובד האחרון. כלומר, אני שואל את עצמי, מה ערך התפוקה השולית של העובד האחרון? 750, זה שכר העבודה במשק. הסברתי לכם בשבוע שעבר שהרעיון הוא, מאחר והתפוקה השולית פוחתת, שעל כל יתר העובדים, מה קורה איתם? אני מרוויח עליהם. נכון? תסתכלו. העובד הראשון תורם לי למשל 1,700 ואני משלם לו רק 750. הקבוצה השנייה של העובדים תורמת לי 1,500 ואני משלם לה רק 750. רק על העובד האחרון שבו שכר העבודה שווה לערך התפוקה השולית שלו, אני לא מרוויח ולא מפסיד. אבל עוד מעט תראו למה אני ממשיך להעסיק אותו. תכף תראו את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. איך הגעתי לכאן שיש לי שלושה עובדים? אני אמרתי, תראי, אם לא הייתה מחלקה בית אחת, מסכימה איתי שעל חלק ממחלקות בית יש שלושה עובדים? תסתכלי, 1, 2, 3. אז אם לא הייתה לי, הייתי מוריד מחלקה בית אחת, הייתי מוריד את הסכום הזה. הייתי מוריד 3,250. אבל אם היית מורידה מחלקה בית אחת, היו נשארים לך שלושה עובדים, שכבר לא עובדים על מחלקה בית, שאת יכולה להקצות אותם מחדש. אמרתי שאם נקצה אותם מחדש במחלקות בית שבהם חסר עובד שלישי, כל אחד יתרום לי 750. אני יכול לקחת מחלקה בית עם שני עובדים, להוריד אותה, וזה ייצא אותו דבר. ראיתי לכם שבוע שעבר שזה אותו דבר. שימו לב, זה לא, זה אותו מפעל. יש פה שתי מחלקות שונות. אני הרי אמרתי, אני אקצה את העובדים לפי איפה שהם עושים לי יותר טוב באיזה מחלקה. אבל השכר במשק נקבע לפי העובד האחרון לכל המחלקות של המפעל. אז השאלה הזו ברורה?
מה שהיה חשוב לי בשאלה הזאת שתראו, כי לא הספקתי את זה שבוע שעבר, איך אני משתמש בערך התפוקה השולית, איך אני מקצה עם ערך התפוקה השולית, ואיך אני בודק את הרווח של המפעל או של היצרן, כאשר אני מתייחס לערך התפוקה השולית. שזה אותו דבר כמו תפוקה שולית, רק בשקלים. האם זה ברור לכולם? אפשר לעבור לתרגיל הגשה 2? כן. אוקיי, אז אני פותח את התרגיל, 2 תוציאו אותו. רבותיי, תרגיל הגשה 2 עושה סיכום לכל הנושא השני שלנו, כל הנושא השני, פונקציית הייצור, כולל הקצאה של עובדים בתנאי תפוקה שולית פוחדת. היום, כשנסיים תרגיל הגשה 2, נסיים את הנושא השני. הנושא הראשון מזכיר לכם עקומת התמורה, הנושא השני, פונקציית ייצור ועוד הקצאת עובדים, וסוף סוף נעבור לנושא שתבינו מה אנחנו מחפשים, שאנחנו מראים לכם את כל הקשרים בין תפוקה שולית לממוצעת. סוף סוף נבין מה אנחנו רוצים להראות. טוב, אז תראו, מה שאני אעשה במקום לרשום לכם פה את המספרים, אני אקריא לכם מה יצא ותראו שיצא לכם אותו דבר. אני אחזור רגע על השאלה. תראו, השאלה הזאת אומרת ככה, להלן לוח, הלוח הזו זו טבלה, המציג את הקשר בין העובדים לבין התפוקה הכוללת. הוסיפו לטבלה את חישובי התפוקה השולית והתפוקה הממוצעת. אני אקריא לכם מה יצא בתפוקה שולית, תפוקה ממוצעת ונעבור הלאה. תפוקה שולית זה ככה, לא קיימת, 9, 15, 18, 18, 15, 12, 9, 5, 0 ומינוס 6. ברכות לזוכים. טוב, תפוקה ממוצעת. לא קיימת, 9, 12, 14, 15, 15, 14 וחצי, 13, 7, 12, 6, 11, 2 ו-9, 5. בסדר? יופי. עכשיו אני אעשה את הדברים הבאים. ביקשו מאיתנו לסרטט שני גרפים. הגרף הראשון שרצו שאני אסרטט זה את הקשר בין סך הכל התפוקה לכמות העובדים. עכשיו, שימו לב, אנחנו יכולים לראות מהטבלה שעד העובד הרביעי, התפוקה השולית, מה קורה לה? היא עולה. זאת אומרת, התפוקה בסך הכל עולה, עד העובד התשיעי התפוקה עולה, בהתחלה בקצב גדל, ומהעובד הרביעי בקצב שהולך וקטן, נכון? אז אני יכול לסרטט את זה ככה, לשים כאן את העובד הרביעי, כמובן שמי שעשה את זה עם קנה מידה הזה שראה את זה, וזה יוצא אצלי משהו כזה. עד העובד הרביעי התפוקה עולה בקצב הולך וגדל, אז זה נראה ככה. מהעובד הרביעי עד העובד התשיעי, התפוקה בעצם גדלה בקצב הולך וקטן, אז זה נראה ככה. ובעובד האחרון, התפוקה הכוללת מתחילה, קצת יורדת. אז כאן, בעובד הרביעי, מה סך הכל התפוקה? 60, נכון? מתי התפוקה מגיעה לשיא? באיזה כמות? באיזה תפוקה? 8. אוקיי, אפשר לרשום 9, אני אקח 9 עובדים. 9 עובדים זה 101, נכון? ומה קורה שאני מוסיף עובד נוסף כאן? הוא קצת, הוא בעצם התפוקה השולית שלו שלילית, ולכן הוא מקטין לי את סך הכל התפוקה, ופה רשום כמה? 95 רשום לי. 5. הנה הקשר בין סך התפוקה לבין מספר העובדים. אוקיי, הייתם צריכים לקבל משהו כזה או משהו דומה. כן. לא בהצלנות, אבל סיטוט כזה מתקבל בעבודה? בטח. זה לא, דווקא זה לא, זה מראה שאתה לא טכני, אתה מבין מה אתה עושה. זה מראה שאתה מבין מה קורה כאן לגרף. חבר'ה, אל תטעו, זה לא, הסרטוטים לא נועדו כדי יבקשו ממכם לסרטט. אתם יצטרכו לדעת הסרטוט של להשיג כל מיני מסקנות. הסרטוט זה לא מה שאנחנו בוחנים אתכם על זיכרון. טוב, עכשיו אנחנו מתבקשים קשר יותר חשוב. הקשר בין התפוקה השולית לתפוקה הממוצעת. בדרך כלל אני אוהב לעשות הגרפים, זה מתחת לזה, כבר ראיתם את זה. ולכן אני עושה כאן גרף נוסף. הגרף הזה מתאר את הקשר בין התפוקה השולית לבין התפוקה הממוצעת, אז אני רושם כאן MPL ו-APL. אצלכם זה נדמה לי NP ו-AP, לא? אותו דבר. עכשיו ככה. כאן זה L, כמות העובדים. עכשיו תסתכלו. אנחנו יכולים לראות שהתפוקה השולית עולה עד איזה עובד? עד העובד הרביעי. ומה קורה למה העובד הרביעי? היא פוחתת, כאשר בעובד האחרון היא אפילו הופכת להיות שלילית. אז התפוקה השולית נראית ככה. שכאן איזה עובד יש לי? 4, וכמה היא בסי? 18, נכון. כשאני בא ומסתכל על התפוקה הממוצעת, אז אמרנו שהיא, הצורה שלה דומה לצורה של התפוקה השולית, אבל היא הרבה יותר במתינות. היא עולה במתינות ופוחתת במתינות, ואנחנו רואים שבעצם זה קורה, היא עולה עד איזה עובד? עד העובד החמישי, נכון?
עד העובד החמישי עולה בצורה כזאתי. כשהיא מגיעה ל-C, היא נחתכת על ידי התפוקה השולית, ואז היא יורדת עד למקום כזה בערך. זה APL, זה MPL. ומתי הן נחתכות, באיזה עובד אמרנו? 5, וכמה התפוקה השולית והממוצעת? 15. זה הגרפים הקלאסיים של הקשר בין התפוקה השולית לממוצעת, והגרף של סך הכל התפוקה. עכשיו, באים השאלות הבאים. בואו נראה. באות השאלות הבאות, סליחה. בהסתמך על הסרטוטים, ענו על הטענות הבאות. טענה ראשונה אומרת ככה, כאשר התפוקה השולית פוחתת, סך הכל התפוקה יורדת. מה אתם אומרים? לא נכון. בואו נראה. אומרים לך שכאשר התפוקה השולית פוחתת, אני רואה שהחל מהעובד הרביעי, החל מהעובד הרביעי ואילך, התפוקה השולית פוחתת. כולם רואים את התחום הזה, שכאן התפוקה השולית פוחתת? בואו נראה מה קורה לסך התפוקה החל מהעובד הרביעי ואילך. בסך הכל סך התפוקה החל מהעובד הרביעי, מה קורה לה? היא עולה בסך הכל. אבל באיזה קצב? בקצב איטי יותר. ולכן אי אפשר להגיד שכאשר התפוקה השולית פוחתת, סך הכל התפוקה יורדת. לא נכון. סך הכל התפוקה עולה, אבל בקצב איטי יותר מאשר בעצם בהתחלה שהיא עלתה בקצב מהיר יותר. כן, אבל אנחנו לא מתייחסים פה לעובד האחרון. בסך הכל, זה שהתפוקה השולית פוחתת, זה מצביע זה שבסך הכל התפוקה הכוללת עולה בקצב פשוט יותר איטי. זה מה שזה אומר. כל עובד תורם תרומה חיובית, אבל פחות מהקודם. שתיים, טענה שנייה. כאשר התפוקה הממוצעת מגיעה למקסימום, משתווה לתפוקה השולית, אפשר לראות את זה בברור. כאשר התפוקה הממוצעת מגיעה למקסימום, היא ב-15, התפוקה הממוצעת, וגם התפוקה השולית משתווה לה, וזה כלל שאנחנו זוכרים אותו. שכאשר התפוקה הממוצעת מגיעה למקסימום, היא נחתכת על ידי התפוקה השולית. חברים, משתווה ונחתכת זה אותו דבר. הרי ששתי הגרפים האלה נחתכים, חבר'ה, שני קווים ישרים או שני עקומות נחתכות, זה אומר שהערך שלהם בנקודת החיתוך מהו? זה, הערך זה ה-Y כאילו. הערך הוא זה, זה אומר שהם משתווים. אז שלוש. כאשר התפוקה הממוצעת יורדת, היא נמצאת מעל התפוקה השולית. האם זה נכון? כן. כן, אנחנו רואים שכאשר התפוקה הממוצעת יורדת, שימו לב, היא נמצאת מעל לתפוקה השולית. נראה לי שהשאלה הזו הייתה די ברורה, כי עשינו כבר כאלה. שאלה מאוד מאוד חשובה היא שאלה 2, כי פה אני כבר מדבר על הרווח המקסימלי של יצרן. נורא חשוב לי להראות את היישום של זה. אז בואו נראה את שאלה 2. 2, תרגיל הגשה. חבר'ה, זה לא טעות, זה בסדר גמור. אפשר להתחיל מהעובד הראשון, אני פשוט מראה עקומות רציפות, לכן אני מתחיל מ-0. כי מבחינתי ל-0.1 ו-0.2 יש משמעות, הם יכולים להתחיל מ-1, בקיצור. חבר'ה, שאלה חשובה, כי השאלה הזאת תעשה לנו גם סדר בכל מיני דברים שאני רוצה שתבינו אותם. ואני אסביר כל מיני דברים יישומיים על השאלה הזו, אז תקשיבו. השאלה הזאת אומרת ככה. להלן נתונים על הקשר בין גורם ייצור L, העובדים, לבין סך הכל התפוקה, הקשר שאנחנו מכירים אותו, הקשר הזה הוא פונקציית הייצור. ידוע כי ניתן למכור כל יחידת מוצר במחיר של 5 שקלים ליחידה. נתון לי גם מחיר המוצר. עכשיו, שימו לב. יש לי פה את הקשר בין הגורם ייצור לבין סך הכל התפוקה. כמה עובדים יש בסך הכל? 5. 5 עובדים זה 0, 1, 2, 3, 4 ו-5. ויש לי את סך הכל התפוקה. 0, בואו תקריאו לי שם. 120. כן. 240. כן. 260. אוקיי, 120, 200, כן, כן, 200, 70. עובדים ותפוקה. דבר ראשון, ראינו שיש לנו בטבלה תפוקה שולית. תפוקה שולית, בואו נחשב אותה. 120, 80, 40, 20 ו-10. רואים את התפוקה השולית? מצוין. עכשיו, מה שמאוד מאוד חשוב לי, זה ערך התפוקה השולית, VMPL. VMPL, ערך התפוקה השולית, בעצם אנחנו מדברים על התפוקה השולית הכספית. אמרנו ש-VMPL זה P, המחיר, כפול התפוקה השולית. כמה המחיר אצלנו? 5 שקלים, נכון? אפשר לשום ש-P של X, כלומר, המחירה של יחידת מוצר, הוא 5 שקלים. ולכן, ערך התפוקה השולית הוא כדלהלן. זה יוצא 5 כפול, זה 600, 400, 200, 100 ו-50. הנה ערך התפוקה השולית. רואים את זה? מצוין. עכשיו אומרים לי ככה. קח פה טוש אדום. כחול ואדום. תראו,
יש לנו נתון, שימו לב לנתון באלף. אומרים לכם, במידה ושכר העבודה שווה ל-200 שח לשעה, כמה עובדים כדאי להעסיק? הנתון אומר ששכר העבודה W שווה ל-200 שח לשעה. והוא שואל אותנו כמה עובדים כדאי להעסיק. רבותיי, כמה עובדים כדאי להעסיק? שלושה עובדים זה נכון. ואני חוזר על מה שהדגשתי מקודם. אנחנו יודעים שכאשר אתה מדבר על שוק העבודה, אנחנו הרי מדברים פה על שוק העבודה, קיים כלל. והכלל אומר שהעובד האחרון שאתה תרצה עדיין להעסיק אותו, זה העובד שערך התפוקה השולית שלו שווה לשכר העבודה. זאת אומרת, אנחנו מבחינתנו, המשפט החשוב בנושא הזה, אנחנו נחפש את העובד ששכר העבודה ישווה לערך התפוקה השולית שלו. זה העובד האחרון שאנחנו נרצה להעסיק. עכשיו, אם אני יודע ששכר העבודה שווה ל-200, אני בא ואומר לעצמי ככה. העובד הראשון, כמה נותן לי תפוקה? 600. מבחינה כספית, 600 שקל. אני משלם לו 200, שווה לי להעסיק אותו? שווה לי. העובד השני נותן לי, תורם לי 400 שקל. אני משלם לו 200, שווה לי להעסיק אותו? שווה לי להעסיק אותי. העובד השלישי נותן לי 200 ואני משלם לו 200, שווה לי להעסיק אותו? התשובה היא כן, כבר תראו למה. העובד הרביעי נותן לי 100, אני משלם לי 200, כדאי להעסיק אותו? אם אני אעסיק אותו, הוא יגרום לי להפסד, נכון? כלומר, העובד האחרון שאני אעסיק זה העובד שבו שכר העבודה שווה לערך התפוקה השולית, זה כאן, והעובד יהיה העובד השלישי. זאת אומרת, בסך הכל, השאלה כמה עובדים כדאי להעסיק, בנתוני השאלה כדאי להעסיק שלושה עובדים. בואו לכולם? כן. חבר'ה, מה יהיה היקף התפוקה האופטימלי? אוקיי, שימו לב. היקף התפוקה האופטימלי, היקף התפוקה האופטימלי זה אומר, אם אתה קבעת שאתה בעצם מעסיק שלושה עובדים, שואלים אותך במילים פשוטות, כמה תפוקה תקבל משלושה עובדים? התפוקה שתקבל משלושה עובדים זה 240 יחידות. תפוקה, אגב, אנחנו מודדים אותה לא בכסף, כשאתה מודד התפוקה בכסף, זה כאילו אתה מודד את המחירות, את הפדיון. תפוקה אני מודד ביחידות. התפוקה השולית, אני מודד אותה, את התפוקה אני מודד ביחידות. כשאני בעצם מעסיק שלושה עובדים, אני אקבל את התפוקה האופטימלית. למה אני קורא לזה שאלת מיליון הדולר, אופטימום? למה זה האופטימלית? מה זה, למה שואלים אותך מה יהיה היקף התפוקה האופטימלי? מה זה המישג אופטימלי? מה הוא אומר? אבל מה? למה הוא רצוי? כי מה הוא נותן לי? יפה, שימו לב, תקשיבו טוב. נקודת האופטימום בכלכלה, ואני אדגיש את זה מעתה ועד עולם, נקודת האופטימום בכלכלה זה הנקודה שבה הרווח הוא מקסימלי. שאני אומר עוד מעט, אני אוכיח לכם, שאני מעסיק שלושה עובדים, והם נותנים לי 240 יחידות, מבין כל האפשרויות, פה יתקבל לך הרווח הכי גדול. אם אתה תמכור 240 יחידות, יהיה לך את הרווח הכי גדול, חכו להוכחה, עוד שתי דקות תהיה הוכחה כזאת. אבל בגדול, כשאני מדבר על אופטימום, אופטימום זה הנקודה הטובה ביותר שבה כדאי ליצרן להימצא. מה תהיה הנקודה הטובה ביותר מבחינת יצרן? הנקודה שבה הוא מרוויח מקסימום רווח. מעכשיו אנחנו מדברים על מקסימום רווח, כולל בנושא של פונקציית ההוצאות שרונית תרתה. אנחנו מדברים על מקסימום רווח, זה האופטימום. אופטימום, פשוטו, זה הטוב ביותר. מבחינתנו הטוב ביותר זה להיות ברווח מקסימלי. אנחנו עובדים כדי להרוויח. אז בואו נראה. כולם הבינו את היקף התפוקה האופטימלי? שאלו אותי בסעיף הבא, בתנאים אלו, מה יהיה רווחי היצרן? בואו נחשב. מה יהיו רווחי היצרן? שימו לב. אני עושה דוח רווח והפסד במרכאות מקוצר. דוח רווח והפסד מקוצר. מה הסעיף הראשון ברווח והפסד? מחירות, הכנסות, פדיון, מחירות, כל מה שאנחנו רוצים, מחירות. חבר'ה, איך אני מחשב מחירות? יחידות כפול המחיר. אתה לוקח למעשה את הטיפי שלך, את סך התפוקה שלך, וכופל את זה במה? במחיר. כמה יחידות קבענו שאני מוכר? 240. מה המחיר של יחידה? 5 שקלים. כמה זה יוצא המחירות? 1,200 זה מחזור המחירות שלך בעסק, שאתה מוכר 240 יחידות. אבל, חבר'ה, אתה מעסיק כמה עובדים? שלושה עובדים. יש לך הוצאות. מתחת למחירות אנחנו רושמים פחות ההוצאות. ההוצאות שלך בגין העסקת שלושה עובדים, ההוצאות שלך זה שכר העבודה כפול העובדים, ההוצאות שלך יהיו ככה. כל עובד אתה משלם לו שכר עבודה של כמה? של 200. כמה עובדים אתה מעסיק? שלושה עובדים, זה יוצא שההוצאות שלך הם 600. זה אומר שהרווח שלך, עזבו רגע רווח תפעולי, אנחנו ניגע בזה בהמשך, כי עוד אני לא מלמד פה טווח קצר, טווח ארוך, עדיין לא. הרווח שלך כמה הוא? 600. 600.
רבותיי, מבין כל הרווחים שהייתם בודקים כאן, אם הייתי עובר עכשיו אחד-אחד, בהעסקת העובד השלישי, הוא הרווח המקסימלי ביותר, זה רווח 600. כאן היה מתקבל רווח 600. גם 600, אבל אני אסביר לך משהו. אני אסביר רגע משהו. עכשיו תראו. קודם כל אני רוצה להראות לכם עוד דרך לפתור את השאלה הזאת. זה כבר, כל מה שאני עושה עכשיו זה כאילו רשות במרכאות. אני רוצה להראות לכם עוד משהו. נכון אתם יודעים ששכר העבודה במשק הוא 200? אז שאני מעסיק עובד ראשון, והוא תורם לי 600, ואני נותן לו 200, כמה אני מרוויח בגין העובד הראשון? 400. שאני מעסיק את העובד השני, והוא נותן לי בשקלים 400, ואני משלם לו 200, כמה אני מרוויח עליו? 200. שאני מעסיק את העובד השלישי, כמה אני מרוויח עליו? כלום. זאת אומרת, אני משלם לו 200, אבל הוא נותן לי 200, מרוויח 0. שאני מסכם את זה, כמה הרווח שלי? 600, אותו דבר. עכשיו השאלה לי אליכם. אוקיי. זה, כל יום זה ברור להם מה שעשיתי? עכשיו תראו. אני בא לפה ואני רוצה להראות לכם משהו. אני רוצה במקום הדבר הזה שכתבתי באדום, להושם כאן מה היה הרווח שמתקבל בכל אחת מהאפשרויות. כלומר, אם הייתי מעסיק עובד אחד, כאן לחשב את הרווח. סתם, לא צריך לעשות את זה. בכל אחת מהאפשרויות אני רוצה להראות לכם שנייה משהו. בואו נחשוב. אם הייתי מעסיק עובד אחד, הוא היה נותן לי 600, הייתי משלם לו 200, בסך הכל הרווח הוא 400. אם הייתי מעסיק שני עובדים, הם היו נותנים לי תפוקה של 200. 200 כפול 5, הפדיון 1,000. פחות, כמה אני משלם לכל עובד? 400, זה יוצא 600, נכון? גם כאן הגענו למסקנה שהרווח הוא 600, חישבנו את זה עכשיו. לא, התפוקה שלך זה 200, כפול 5 שקלים זה 1,000. פחות, לכל עובד כמה את משלמת? 400. לא, 200. לא, השכר עבודה נקבע כבר, קבענו אותו כ-200, זה נתון. בואו נראה רגע, 260 כפול 5 פחות הוצאות, זאת אומרת, אם הייתי מעסיק 4 עובדים, הם נותנים לי 260 יחידות תפוקה. 260 כפול 5 פחות הוצאות השכר בגין 4 עובדים, זה 4 כפול 200, מישהו יכול לחשב לי את זה, להגיד לי כמה הרווח יוצא פה? 4 כפול 260, 1,300 פחות, 800 זה 500, תודה. ובואו נראה מה הרווח היה כאן, 270 כפול 5, כפול 5 שקלים, כן. 1,350 פחות 5 עובדים שאני מעסיק, זה יוצא 350. שימו לב קודם כל, שמבין כל האפשרויות, הרווח הגדול ביותר, וזה נקודת האופטימום של היצרן, יהיה או כאן או כאן, נכון? כל השאר זה רווח יותר נמוך, מסכימים איתי? אז אם הרווח הוא אותו רווח, למה אני להעסיק 3 עובדים? למה אני צריך להעסיק 2 עובדים? אמנם הרווח הוא אותו רווח, אבל כמו שאמרתם, נכון, קודם כל, עם 3 עובדים יש לך יותר תפוקה. למה זה משנה לי? כי כשיש לך יותר תפוקה, שורה ראשונה בדוח רווח או הפסד, המחירות, ההכנסות שלי, הפדיון יותר גדול, פה הוא 1,200, ופה היה רק 1,000. עכשיו, למה יש לזה משהו יישומי? במציאות שאתם באים, למשל, לקבל הלוואה מהבנק, הבנק לא מסתכל רק על הרווח, הוא מסתכל גם על זה שאתה, אם אתה חברה גדולה או קטנה, שזה בא לידי ביטוי במחזור המחירות. תראו, אתה יכול להרוויח מיליון שקל ממחזור מחירות של 10 מיליון, ואתה יכול להרוויח מיליון שקל ממחזור מחירות של 200 מיליון, שהיקף הפעילות שלך במשק הוא יותר גדול, מבחינה כלכלית מצבך יותר טוב. ולכן בעצם הבנק יהיה יותר מוכן לתת לך הלוואה בתנאים האלה. זאת אומרת, זה התרגום המעשי, למה אני אעסיק יותר עובדים וכאן נייצר ולא רק כאן. אמנם הרווח שלך זהה בשני המקרים, אבל פה מצב המחירות שלך יותר טוב, ולמחירות יש משמעות ברמה הביצועית. עדיף עסק שמניע יותר את הכלכלה מאשר עסק קטן שעושה לך מבחינה הגיונית. הבנקים מעדיפים את זה, זה לא שעדיף ככה. האם זה ברור? אוקיי? כולם ברור להם השאלה הזו, איך אני ניגש עליה? עכשיו, זו אחת הצורות להראות אופטימום של יצרן, מקסימום רווח. הצורה הנוספת, היותר יפה להראות מקסימום רווח, זה דרך פונקציית ההוצאות שעוד מעט ניגע בה. ממש נראה את VC ו-AVC ו-ATC ואת כל החברה האלה. חבר'ה, שאלה 3 היא שאלה מאוד דומה לשאלה 3 שפתרנו בשיעור הקודם בשאלות האמריקאיות. והשאלה אומרת ככה, להלן 3 סרטוטים המתארות את הקשר בין העובדים לבין סך הכל התפוקה. אנחנו באמת רואים שהקשר בסרטוטים זה בין TP לבין סך הכל העובדים, בכל 3 הסרטוטים, סרטוט 1, סרטוט 2 וסרטוט 3, ויש לכם בעצם 3 טענות. הטענות שיבואו בהמשך נוגעות, לפי מה שקראתי, בתפוקה השולית או בתפוקה הממוצעת, הרוב זה התפוקה הממוצעת. אז בואו נקבע, לפני שאני הולך לטענות, לגבי כל אחד מהמקרים, מה אפשר להגיד אחד על התפוקה השולית, ומה אפשר להגיד שתיים על התפוקה הממוצעת. בסדר? זה מאוד חשוב. אז בואו נראה. כשאני מסתכל על סרטוט אחד,
מה אני יכול להגיד על התפוקה השולית פה? שהיא שווה לאפס, נכון, תסתכלו. אם אני סתם כותב כאן ואני מזכיר לכם בשיעור קודם, מה שקו ישר אומר זה שהתפוקה לא משתנה כאשר אני מוסיף עובדים. לצורך העניין, אם כאשר רשום כאן 10, או 10 יחידות תפוקה, אז בין אם אני אשים את העובד הראשון, ואני אוסיף עוד עובד עובד שני, ואני אוסיף עוד עובד עובד שלישי, מה התפוקה של כל עובד, השולית? אפס. זאת אומרת, התפוקה השולית, ה-MPL, שווה לאפס. כי כל עובד לא תורם לך לתפוקה. מה יקרה כאן לתפוקה הממוצעת? התפוקה הממוצעת יורדת, תראו למה. כי התפוקה הממוצעת, אנחנו זוכרים שהתפוקה הממוצעת זה TP לחלק למספר העובדים, ל-L. בהתחלה התפוקה שלך היא 10, 10 חלקי 1 זה 10. אחר כך התפוקה שלך זה 10 ויש לך שני עובדים, אז התפוקה הממוצעת שלך זה 5. אחר כך יש לך 10 ואתה מייצר עם 3 עובדים, התפוקה הממוצעת שלך זה 3.3. כל הזמן התפוקה הממוצעת יורדת. אתם מבינים את זה? זאת אומרת, התפוקה השולית פה היא 0 והתפוקה הממוצעת יורדת. לכולם ברור למה, מה קורה פה בתפוקה שלי, תפוקה ממוצעת בסרטוט 1? כן. אוקיי, אז אני ממשיך לסרטוט 2. סרטוט 2 אומר לך ככה. הישר, העקומה היא עקומה, קו לינארי, ישר. עכשיו אנחנו רואים ככה. קודם כל, מה מאפיין עקומה לינארית מבחינת תפוקה שולית? מה אפשר להגיד על התפוקה השולית? תפוקה שולית קבועה. אנחנו יודעים שבקו ישר התפוקה השולית קבועה, הסברתי בשיעור הקודם שהתפוקה השולית זה בעצם השיפוע של העקומה. ואנחנו יודעים שלקו ישר יש שיפוע שהוא כאן והוא קבוע, 2. סתם זרקתי 2. עכשיו בואו נראה. אם כתוב לי מאחר והעקומה הזאת לא מתחילה מראשית הצירים, פה רשום איזה מספר חיובי. נניח ורשום פה 10. ונניח והשיפוע באמת שווה ל-2. אז תגידו שאני שם עובד ראשון, כמה הוא תורם לי, כמה ביחד בסך הכל, יהיה לי פה? 12 סך התפוקה. ועובד שני, כמה זה יהיה? 14. עוד 2, 14. ועובד שלישי? 16. זאת אומרת, שימו לב, כל עובד תורם בדיוק כמו הקודם, הוא תורם שתי יחידות תפוקה. זה אומר שהתפוקה השולית היא קבועה כמו שהסקנו כאן. אבל בואו נשאל את עצמנו מה קורה לתפוקה הממוצעת. מה יקרה לתפוקה הממוצעת? כאן היא יורדת במקרה הזה, תסתכלו למה. כשאתה מייצר 12 יחידות תפוקה, אתה משתמש בעובד אחד. 12 חלקי 1, זה יוצא 12. כשאתה מייצר, אתה משתמש שתי עובדים, אתה מייצר 14 יחידות תפוקה. התפוקה הממוצעת לעובד מה היא? 7. 14 חלקי 2. כשאתה מייצר עם 3 עובדים 16 יחידות תפוקה, אז זה 16 לחלק 3, זה 5 נקודה משהו. כלומר, מה אני רואה שהתפוקה הממוצעת יורדת? והסיבה שהיא יורדת בקו הליניארי הזה, בגלל שהוא לא מתחיל מראשית הצירים. כבר אנחנו נראה את זה. זאת אומרת, התפוקה השולית קבועה, אבל התפוקה הממוצעת יורדת. תסתכלי, אני עושה את זה כאן. נכון, קבעתי ככה, שיש לי 0 עובדים, 1, 2, 3, בסדר? תסתכלי את סך התפוקה. שהיו 0 עובדים, אני רואה שסך התפוקה זה 10, נכון? עובד 1, סך התפוקה 12, כאן 14, פה רשום 16, נכון? פה עכשיו את יכולה לחשב את התפוקה השולית ואת התפוקה הממוצעת, בסדר? APL. תסתכלי. התפוקה השולית באפס בסדר, היא לא מוגדרת כי כאן לא הוספתי עובדים, אז כאילו התפוקה השולית לא מוגדרת. אבל מהעובד הראשון, העובד הראשון תורם 2, השני גם 2, השלישי גם 2. אז מה אני יכול להגיד על התפוקה השולית? קבועה. עכשיו בואי נראה מה קורה לממוצעת. 10 חלקי 0 לא מוגדר, 12 חלקי 1, 12, 14 חלקי 2, 7, 16 חלקי 3, 5.3. התפוקה השולית תהיה קו ישר, כי היא קבועה. והתפוקה הממוצעת תהיה קו שהולך וקטן, כל הזמן יורד. אבל זה לא קריטי. טוב, בואו נמשיך לסרטוט הזה. הסרטוט הזה, קודם כל שימו לב, אנחנו יוצאים מראשית הצירים, בואו נגיד שהשיפוע כאן הוא 2, אז פה אנחנו רואים ככה, שאני מוסיף את העובד הראשון, הוא נותן לי 2. העובד השני, כמה שתי עובדים ייתנו לי? 4. 3 עובדים? 6 וכן הלאה. כאן אני רואה שגם התפוקה השולית קבועה, כי היא שווה לשיפוע עקומה, אז אני ארשום תפוקה שולית קבועה. אני שם מספרים אבל שהם קופצים בקצב זה. כן. בטח שכן. ומה קורה לתפוקה הממוצעת פה? לא רק שהתפוקה הממוצעת היא קבועה, היא גם שווה לתפוקה השולית, כי זה 2 חלקי 1, ו-4 חלקי 2, ו-6 חלקי 3 וכן הלאה. האם זה ברור לכם?
אוקיי, אז עכשיו שאני בא לבדוק את התשובות, אז אני אומר ככה. האם נכון להגיד שבכל הסרטוטים התפוקה הממוצעת יורדת? לא נכון. אנחנו רואים שהתפוקה הממוצעת יורדת רק בסרטוט... בראשון ובשני, או בראשון ובשני. אז זה לא נכון שבכל הסרטוטים התפוקה הממוצעת יורדת. בסרטוט אחד, התפוקה הממוצעת יורדת, אך בסרטוטים 2 ו-3 התפוקה הממוצעת קבועה. ראינו לו שבסרטוט 3 התפוקה בסרטוט 2 התפוקה הממוצעת יורדת. בסרטוטים 2 ו-3 התפוקה השולית קבועה ושווה לתפוקה הממוצעת. האם זה נכון? ב-2 זה לא נכון, כי העקומה לא יוצאת מראשית הצירים. ב-3 יצא לנו שזה נכון. אז מה יצא לנו? כל הטענות פה היו לא נכונות, נכון? אוקיי, זו התשובה. זו התשובות. ועכשיו השאלה האחרונה, שאלה 4 עם הקיבוץ. קיבוץ מייצר חיטה באמצעות שדות וחברים. לרשות הקיבוץ 10 שדות זהים. להלן התפוקה מיוצרת בשדה אחד כפונקציה של מספר החברים המועסקים בשדה. על פניה זו שאלה שיותר פשוטה, כי אין לך שני סוגי שדות. יש לך רק שדה אחד, אז ההקצאה תעשה בצורה יותר פשוטה. בואו נראה, יש לי את מספר העובדים וסך הכל התפוקה בטון, ובואו נוסיף פה את התפוקה השולית. אז התפוקה השולית תהיה ככה. התפוקה השולית כאן מהי? 20. כאן היא לא מוגדרת, 20, 10, 5, 2 ו-1. הנה התפוקה השולית, הוספנו אותה. עכשיו אומרים לי ככה, מהי ההקצאה היעילה ומה סך הכל התפוקה בכל אחד מהמקרים? אז חבר'ה, אני לא רוצה להתעכב על המקרים הראשונים, שזה 15 עובדים, אני שם 10 עובדים ראשונים בשדה, ואז עוד 5. בהמשך, שזה 35 עובדים, אני שם 10 עובדים, ועוד 10 עובדים, ועוד 10 עובדים, ועוד 5. אין פה פשוט מה לחשוב יותר מדי, הסעיף הבעייתי הוא ב' כאילו. בואו נראה את ב', סליחה. בואו נראה את ב'. אני חוקה במשק 25 עובדים. כמו כן נתון לכם שהשכר שנקבע במשק הוא 2 טון חיטה. בשכר זה יכול הקיבוץ לסחור כל כמות של עובדים שירצה, ולחלופין כל עובד שישלח לעבודות חוץ יקבל שכר זה. האם הקיבוץ יסחור עובדים נוספים? אם כן, כמה? בואו נראה. אנחנו בעצם יודעים שבמשק יש 25 עובדים. בואו נעשה רגע את ההקצאה. במשק יש 25 עובדים, וכמה שדות יש? 10 שדות. 10 שדות וכמות העובדים 25 עובדים. ההקצאה תהיה ככה. אני שולח את העובד הראשון לכאן, הוא נותן לי 20 כפול 10. אין לנו יותר מדי מה לברור, את העובדים השניים אני שולח לכאן, נותנים לך 10 כפול 10 שדות. כמה עובדים נשארו לי בסך הכל ההקצאות? 5 עובדים, נכון? 5 עובדים, זה אומר שכאן אני שולח את הקבוצה השלישית של העובדים, הם נותנים לך 5 טון חיטה כפול 5. כי בעצם יש לי 10 שדות. ברגע שיש לי 10 שדות ויש לי 25 עובדים, קודם כל אני שולח את העובד הראשון לשדה אחד, אבל מאחר ויש לי 10 שדות, את כל 10 העובדים הראשונים אני שולח ל-10 שדות. אם יש 30 עובדים, אז היית גם בשלישי עכשיו עושה 10. נכון, אבל היו לי 25 עובדים ולכן רק 5 עובדים אחרונים להקצות. עכשיו תראו חבר'ה. שימו לב, זה חשוב. רשום לכם ככה. השכר כרגע במשק הוא 2 טון חיטה. אתם יודעים שהשכר, W, שכר העבודה, הוא 2 טון חיטה. זה השכר שלנו. שכר שלנו הוא 2 טון חיטה. אתם רואים, במקרה הזה השכר הוא לא במחיר, אלא משלמים במוצר. אז 2 טון חיטה, זה לא משנה אגב, זה אותו דבר. ואומרים לכם ככה, בשכר זה יכול הקיבוץ לזכור כל כמות עובדים שירצה, או לחלופין, כל עובד שישלח לעבודת חוץ יקבל שכר זה. עכשיו תראו, אני מעסיק, העובד האחרון שהעסקתי, מה התפוקה השולית שלו? מה התפוקה השולית של העובד האחרון שהעסקתי? מהי? 5. כלומר, העובד האחרון כאן נתן לי 5 טון חיטה. אם השכר במשק הוא 2, שווה להעסיק את העובד האחרון? חד משמעית, הוא נותן לך 5 טון חיטה, אתה משלם לו רק 2, אתה מרוויח על כל עובד כזה 3 טון חיטה. אז שווה להעסיק אותו. עכשיו, קודם כל, עכשיו שואלים אותי כמה עובדים נוספים שווה להעסיק. אז קודם כל אנחנו יודעים, בטוח, אתה תעסיק עכשיו כרגע עוד 5 עובדים, עוד 5 עובדים, כי כל אחד יתרום לך 5 ואתה תשלם לו 2. אבל, שימו לב, התפוקה השולית של העובד, של הקבוצה הרביעית של העובדים היא 2. ואמרנו שאם התפוקה השולית שווה לשכר העבודה, גם אותם שווה להעסיק. אז בסך הכל שווה לך להעסיק כמה עובדים? 15.
15 עובדים, נכון. תראו. יוצא ששווה לך להשיג 15 עובדים. למה? כי תראו. עוד 5 עובדים כאן, פה 5 עובדים, ועוד 10 עובדים כאן. אנחנו, חבר'ה, הכלל שלנו אומר, אתה מעסיק עובדים עד ששכר העבודה שווה או לערך התפוקה השולית, או במקרה הזה, לתפוקה השולית של העובד האחרון. כל עוד זה שווה, אתה גם מעסיק. ראינו שזה שווה, הפדיון שלך יותר גדול, אז שווה להעסיק, למרות שאתה לא מרוויח עליהם. ולכן אני חייב להעסיק עוד, לא חייב, אלא רצוי, כדאי, אם אני רוצה להרוויח מקסימום, שאני אעסיק בעצם עוד 15 עובדים. ולכן, רק שנייה, ולכן, בסך הכל, אתה מעסיק עוד 15 עובדים, זה משלים אותך, אתה תעסיק בסוף, יהיה לך 40 עובדים. אבל שואלים אותך, האם הקיבוץ יזכור עובדים נוספים? התשובה היא כן. כן, הוא יזכור עובדים נוספים. הוא יזכור עובדים נוספים, והתשובה כמה זה יהיה? 15 עובדים נוספים. רק רגע. ולכן 2 זה נגזר מ-1. האם הקיבוץ ישלח עובדים לעבודות חוץ? לא. רבותיי, אם הקיבוץ בעצם, זה קצת אידיוטי. אם הקיבוץ בעצם שכר עוד 15 עובדים, האם הוא צריך לשלוח עובדים לעבודות חוץ? לא. מתי הקיבוץ היה שולח עובדים לעבודות חוץ? אם שכר העבודה היה גדול מהתפוקה השולית של העובדים, זה אומר שאני משלם לעובד יותר ממה שבפועל הוא נותן לי. בתנאים האלה שווה לי לשלוח את העובד לעבודות חוץ, כי אז הוא יביא לי משכורת שיותר גבוהה ממה שהוא היה עושה בעצמו. חבר'ה, זה ברור לכם? אני חוזר עוד פעם. בגלל ששכר העבודה במשק הוא 2. בגלל ששכר העבודה במשק הוא 2, והתפוקה השולית של העובדים במצב הנתון ב-25 עובדים הוא גבוה יותר משכר העבודה, בטח ששווה לי להעסיק עובדים נוספים כי אני ארוויח עליהם. אבל אם שכר העבודה במשק היה יותר גדול מהתפוקה השולית של העובדים, תחשבו על זה. אני משלם לעובד יותר ממה שהוא נותן לי. במקרה כזה לא כדאי להעסיק אותו, כדאי לשלוח אותו לעבודות חוץ, שמה הוא בעצם יקבל שכר יותר גבוה ממה שהוא היה נותן לי בקיבוץ. עכשיו, את השכר הוא מביא לקיבוץ, כן? אז שווה לי לעשות את זה. אם לא היה נתון ואתה מעסיק 25 עובדים, אז השכר הוא 5. כן, תמיד זה לפי העובד האחרון. בסדר? חבר'ה, אם הנושא הזה ברור. שאלות לגבי, תחשבו שנייה, פונקציית הייצור והקצאת עובדים. יש משהו שהוא לא ברור, משהו שאתם צריכים הסבר נוסף. אתה מדבר על באמת כאילו, אתה מדבר על העולם האמיתי. אנחנו עוסקים, תשמעו, אנחנו עוסקים בתנאים מאוד סטרילים, הסברתי את זה, אני חושב, בשבוע שעבר. אנחנו עוסקים בתנאים מאוד סטרילים שנקראים, תנאי תחרות משוכללת, מה שנקרא perfect competition. תנאי תחרות משוכללת זה תנאים שלא מתקיימים תמיד במציאות. המודל הוא מאוד מאוד תיאורטי. אבל למה אנחנו בכל זאת מלמדים אותם? כי כל הרעיון הקפיטליסטי מבוסס על תנאי תחרות משוכללת. כלומר, אם אתה רוצה להבין בכלל איך הכלכלה התפתחה עד היום, תתחיל מתחרות משוכללת. אבל המודל הוא נורא נורא תיאורטי, כמובן שדרך המודל אתה יכול לראות דברים מאוד יפים, כמו שנראה בהמשך. אבל המודל הוא תיאורטי, זה לא בדיוק אתה משלם שכר. כאילו כאן אנחנו מציגים מצב ששוק העבודה הוא משוכלל, הוא גם פועל בתנאי תחרות משוכללת, אבל במשק שוק העבודה לא פועל בתנאי תחרות משוכללת. למשל, יש לך את הנושא של שכר מינימום. ברגע שקובעים שכר מינימום, זה אומר שמתערבים בשוק העבודה, ואז הוא לא פועל בתנאי תחרות משוכללת. כל הדברים האלה, אם מה שאני אומר לך נשמע לך סינית, מבטיח לך שאחרי סמסטר רביעי פה, אתה בטוח תדע את זה? לא, אני אגיד לך למה. כי אנחנו לומדים גם כלכלת ישראל, שמסבירים את זה, את שוק העבודה, וגם מקרו, ואתה תראה את הכל. שאומרים מחיר, זה VMPL, שנותנים את השכר, שיש לך את MPL, את התפוקה השולית, השכר נקבע במונחים של סחורות, של יחידות. אגב, בעבר שילמו שכר, לפני המאה ה-15, שילמו שכר בצורה של ברטר, כן? בצורה של סחורות. עד שכסף הפך להיות בעצם אמצעי סחר, או משהו שיש לו מחנה משותף לכל המוצרים, הרחבה כלכלה מקרו, בנקים. טוב. האם עד עכשיו הכל ברור? יופי. אז מה שאנחנו רושמים, אנחנו רושמים כותרת, תרגול פונקציית ההוצאות, או עוד מילה, פונקציית העלויות. כמה בוער להם לעשות את השאלות האמריקאיות מתוך המבחנים? אז תראו, זה נתון לשיקולכם, אני אסביר לכם מה ההבדל. כל מרתון אנחנו נעשה שאלות ממבחנים עד החלק שהגענו אליהם. זאת אומרת שהמרתון השני, אני אהיה כבר כמעט בסוף החומר, אז אני אעשה הכל. והמרתון הראשון, אני עד איפה שנגיע.
מי שמרגיש שהוא שולט בחומר, יכול לשאול אותי יומיים לפני המרתון היום, איזה שאלות אני הולך לעשות ולפתור בבית. מי שמרגיש שהוא רוצה מרתון, שיגיע. מי שמרגיש שהוא רוצה לשמור לו את זה לסוף הסמסטר, שישמור לסוף הסמסטר. תרגול פונקציית ההוצאות או העלויות. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לעשות ככה, תראו. לפני שאני עושה את התרגול עצמו, אני רוצה בעצם לעשות לכם כאן סיכום על הלוח של הנוסחאות שישמשו אתכם בנושא של פונקציית ההוצאות, לפי מה שלמדתם, נראה אותם, נבין למה אנחנו לומדים כל אחד מהם, לאחר מכן נעשה את השאלה. תרגול פונקציית ההוצאות העלויות. בדרך כלל, אני כבר אומר לכם, בדרך כלל זה הנושא שקצת יותר קשה להבנה. אבל אפשר, זה לא ממש ממש, הוא, בסופו של דבר הוא פשוט יוצא, אבל בדרך כלל הסטודנטים מתקלים משום מה בקשיים בנושא זה, אולי בגלל ריבוי הסימונים. ואנחנו נראה את זה. תראו, לפני הדוגמה אני רגע רוצה לעשות רגע איזשהו סדר ולהסביר משהו אחד. מה ההקשרים בין מה שעכשיו אני הולך ללמד למה שלמדנו עד עכשיו? דיברנו על פונקציית הייצור. יצרן שפועל בתנאי תחרות משוקלת ומייצר את המוצר שלנו באמצעות עובדים בלבד. עכשיו ברור לכם שאם היצרן מייצר את המוצר שלנו, אז חד משמעית יש לו הוצאות. אין יצרן שמייצר בעולם הזה בלי הוצאות. ההוצאות של היצרן עוזרות לנו בעצם לקבל כל מיני החלטות, ולכן אנחנו רוצים לנתח את מבנה ההוצאות של היצרן. עכשיו, כשאנחנו מדברים, מאחר וכבר רונית הגדירה לכם ועשתה את הכל, אני ממש רוצה לעשות את זה בקצרה. כשאנחנו מדברים על פונקציית ההוצאות, אז הפונקציה הזאת היא פונקציה שתתאר את הקשר בין סך הכל התפוקה, לבין סך הכל ההוצאות. כלומר, עבור כל תפוקה שהיצרן ייצר, נראה כמה הוצאות יש ליצרן. כדי לסמן את סך ההוצאות, אנחנו מסמנים על ידי איזה אותיות? סך ההוצאות, TC. TC זה סך ההוצאות. או אנחנו קוראים לזה גם ההוצאה הכוללת. TC זה סך ההוצאות או הוצאה כוללת. מלשון total cost, סך ההוצאות או הוצאה כוללת זה אותו דבר. עכשיו תראו, כשאתה מדבר על סך ההוצאות, אתה יודע, אנחנו בעצם כשאנחנו באים ואנחנו מסתכלים על זה, תמיד אנחנו עושים הבחנה בין הוצאות שהן הוצאות קבועות להוצאות שהן הוצאות משתנות. תמיד במפעל, ואתם תראו את ההבחנה הזו גם במקצועות החשבונאות, יש לך הבחנה ברורה בין הוצאות שהן קבועות להוצאות משתנות. סך ההוצאות בסך הכל, אם אני רוצה לרשום את הנוסחה המלאה, שווה גם להוצאות משתנות, VC, VC זה נקרא variable cost, אוקיי, variable cost, הוצאות משתנות, ועוד FC. מה זה FC? הוצאות קבועות, מה זה F? Fixed cost, נכון? כשאנחנו משלמים מחיר fixed, המחיר fixed הוא מחיר קבוע, אז fixed cost. זה הוצאות משתנות, ואלה הוצאות קבועות. VC הוצאות משתנות ו-Variable Cost ו-FC Fixed Cost, הוצאות קבועות. עכשיו, מישהו יכול להסביר לי מה זה הוצאות קבועות? ובואו נעשה את זה אפילו יותר פשוט מזה. חבר'ה, הוצאות קבועות בהגדרה הוצאות קבועות, זה הוצאות שלא משתנות עם היקף התפוקה. אתה כיצרן, הוצאות קבועות זה הוצאות שלא משתנות עם היקף התפוקה. זאת אומרת, אם לא תייצר כלום, עדיין יהיה לך את ההוצאות האלה. אם תייצר מיליון יחידות, יהיה לך את אותם הוצאות. מה הוצאות קבועות אלה הוצאות שלא משתנות עם היקף התפוקה. הוצאות, נתתם כמה דוגמאות, למשל, שכר דירה. חתמת על חוזה שכירות לחמש שנים. שכר דירה בכל חודש הוא שכר דירה, הוא קבוע. עכשיו, לא מעניין את זה ששכרת ממנו את המפעל, אם ייצרת במפעל או לא ייצרת. אם לא ייצרת, זה בעיה שלך. עדיין אתה תשלם שכר דירה. ארנונה זה הוצאה קבועה. שנייה. ארנונה זה הוצאה קבועה. את העירייה לא מעניין, ייצרת או לא ייצרת, אתה תשלם ארנונה. עזבו את המקרים המשפטיים המיוחדים שאפשר לקבל פטור מארנונה לתקופה מסוימת, אני מדבר באופן כללי. אלה הוצאות שלא משתנות עם היקף התפוקה. מה שמאפיין אותם זה שגם אם תייצר אפס, יהיו לך ההוצאות האלה. גם אם תייצר מיליון או שתי מיליון, יהיו לך את אותם הוצאות, הם לא ישתנו. הוצאות משתנות, אלה הוצאות שאכן כמשמם כן הם משתנות, בהתאם לתפוקה המיוצרת. הוצאות שמשתנות בהתאם לתפוקה המיוצרת. זה אומר שככל שאתה מייצר יותר במפעל, מה קורה להוצאות האלה? הולכות וגדלות, ברור לנו. אלה הוצאות שהן פונקציה של היקף התפוקה. תייצר יותר, ההוצאות האלה יגדלו. על מה יש לך הוצאות משתנות? תנו לי דוגמאות. עובדים. אם אתה מייצר יותר, מן הסתם אתה צריך להעסיק יותר עובדים. העסקת יותר עובדים, הוצאות השכר שלך גדלו. מה עוד יכול להיות הוצאות משתנות? חשמל.
חשמל, חשמל שאני מדבר על חשמל זה חשמל למפעל עצמו, כן? לא זה. חשמל למפעל עצמו זה הוצאה משתנה. חומרי גלם, נכון? ככל שאני מייצר יותר, אני צריך יותר חומרי גלם. אז זה דוגמאות באמת להוצאות משתנות. כולם ברור להם המשוואה הראשונה? יפה, אז זה ברור, נכון? השלב הבא של הנוסחה, הנוסחה השנייה שתהיה למטה, נסכם פה את כל הנוסחאות ואז תראו כמה זה פשוט לעשות את השאלות האלה. שלב הבא זה הוצאות ממוצעות. כלומר, אחרי שדיברתי על הפונקציה הכללית, אני רושם הוצאות ממוצעות. קודם כל נסביר מה זה ואחר כך נסביר למה אני צריך את הדבר הזה. תראו, הוצאות ממוצעות זה כך כל אחד מההוצאות ותחלק אותם במה? לא מספר העובדים בתפוקה. חברים, זה חשוב מעין כמוהו. אנחנו, שאנחנו מדברים על פונקציית ההוצאות היא פונקציה של הכמות. עכשיו אני רוצה להגיד רגע עוד משהו שלא אמרתי. נכון, בפונקציית הייצור דיברנו על TP, זו הייתה הכמות המיוצרת? בפונקציית ההוצאות TP הופך להיות Q, היחידות. זאת אומרת, זה אותו דבר, TP ו-Q זה אותו דבר. TP זה יחידות ו-Q זה יחידות. למה אני רושם אז Q? מאיזה מילה? Quantity, נכון? כמות, Quantity. אז ה-Q הופך להיות בעצם יחידות. עכשיו תראו, הוצאות ממוצעות, כשמם כן, זה ההוצאה פר יחידה. ההוצאה ממוצעת זה ההוצאה ליחידה או ההוצאה פר יחידה. מה זה הוצאה ממוצעת? זה אומר שאתה לוקח את ההוצאות שלך ומחלק אותן במה? ב-Q, ביחידות. עכשיו תראו, אני רושם את זה ככה ואז אני אתן פירוט, תסתכלו. אני לוקח את הנוסחה הזאת ואני רושם את כל הנוסחה הזו בצורה ממוצעת. תראו, זה יוצא ATC, Average Total Cost, זה אומר ההוצאה הכוללת המה? הממוצעת. ההוצאה הכוללת הממוצעת שווה ל... אני לוקח... לא, עוד עזבו רגע, תסי תרב אני ארשום את זה. היא שווה ל-Average Variable Cost, נכון? ועוד Average Fixed Cost. אתם מסכים איתי שאת כל המשוואה הזו אני יכול לחלק ב-Q? ואז יוצא שההוצאה הכוללת הממוצעת שווה להוצאה איזה? ההוצאה המשתנה הממוצעת. ועוד ההוצאה הקבועה הממוצעת. חבר'ה, מה שעשיתי, זה בעצם לקחתי את כל המשוואה הראשונה והפכתי אותה להוצאה ממוצעת. עכשיו, מאוד קל לראות ככה, כי עכשיו אני אתן את הפירוט של מה זה כל דבר. חבר'ה, מה זה הוצאה כוללת ממוצעת? מה זה הוצאה כוללת ממוצעת? TC, קח את סך ההוצאות שלך במפעל, TC, ואם אתה רוצה ממוצע, במה אתה צריך לחלק אותם? ב-Q, בכמות. זה TC חלקי Q. וזה שווה. אם אני רוצה לפרט על AVC, מה זה AVC? VC, קח את VC, את כל ההוצאות המשתנות שלך, תחלק אותם גם ב-Q. ומה זה הממוצע ההוצאות הקבועות שלך? קח את כל ההוצאות הקבועות שלך, ומה תחלק אותם? גם כן ב-Q. זה הפירוט של כל אחד מהשלושה האלה. עד כאן זה ברור? יפה. עכשיו תראו, כמו שתמיד בכלכלה אנחנו מסתכלים תמיד על שולי וממוצע, גודל ממוצע וגודל שולי. כמו שבתפוקה למדנו תפוקה כוללת, TP, למדנו תפוקה ממוצעת ותפוקה שולית, גם בעלויות אני מלמד סך הכל עלויות, עלויות או הוצאות ממוצעות, עלויות והוצאות היינו הך, ועכשיו אני מדבר על הוצאה שולית, בסדר? בואו נרשם את זה כאן, הוצאה שולית, זה הנוסחה, תעשו את זה אתם בהמשך, שיהיה לכם מסודר, הוצאה שולית. הוצאה שולית זה MC. למה MC? מה זה MC? Marginal Cost, Marginal שולי, Cost עלויות, Marginal Cost, MC, הוצאה שולית. מישהו יכול להסביר לי בהגדרה מה זה הוצאה שולית? מה זה הוצאה שולית? נכון, בדיוק, מצוין. חבר'ה, שולי זה היחידה האחרונה הרי אמרנו. הוצאה שולית זה התוספת לעלויות או להוצאות בגין ייצור של יחידה נוספת. התוספת לעלויות או להוצאות בגין ייצור של יחידה נוספת. למעשה, כשאתה מחשב הוצאה שולית, אתה היצרן בעצם בודק כמה עלתה לו היחידה איזו האחרונה. כמה כל יחידה נוספת, או במילים אחרות היחידה האחרונה, עולה לייצור. איך אני מחשב אותה? אני מחשב אותה על ידי הנוסחה הבאה, דלטה TC,
לחלק למה? דלטה Q. תסתכלו למה. אם כאן יש לי את כמות היחידות, נכון? וכאן יש לי את סך ההוצאות. ניקח שאתה מייצר יחידה, את היחידה ה-100, ושאתה מייצר את היחידה ה-101. בסדר? כשאתה מייצר יחידה ה-100, את היחידה ה-100, סך ההוצאות שלך סתם הם 10. כשאתה מייצר את היחידה ה-101, סך ההוצאות שלך הם 18. כמה עלתה לי לייצור יחידה ה-101? 8. מה שעשיתם בראש זה 18 פחות 10, חלקי 101 פחות 100. 8. עכשיו, זה ההוצאה, זאת אומרת, אם הייתי מוסיף פה MC, בכוונה אני משאיר את זה ריק, אז ה-MC כאן היה 8, 8 יחידות. האם אפשר לדעת כמה עלתה לי היחידה ה-100? אין לי את ה-99, אז כרגע אני לא יודע. עכשיו תראו, אני טוען שהדבר הזה, ההוצאה השולית היא גם דלטה VC חלקי דלטה Q. מי שיכול להגיד לי למה זה וזה, למה ההוצאה השולית אני יכול לחשב או דלטה TC זה דלטה Q או דלטה VC חלקי דלטה Q? מצוין, זה הרעיון. ההוצאה, יש לך בין שתי הוצאות הוצאה קבועה. הרי אם הייתי אומר לכם, תראו, אני מוחק רגע את זה. אם הייתי אומר לכם שפה הוצאה קבועה, ההוצאה הקבועה לכל אחד מהם זה 5 שקלים. פה 5 שקלים ופה, נכון ההוצאה הזאת תמיד קבועה? איך הייתי מחשב את ההוצאה המשתנה? מה הייתי עושה? total cost פחות ההוצאה הקבועה, נכון? 10 פחות 5 זה 5, ופה מה היא? 13. עכשיו תראו. כדי לבדוק את העלות השולית של היחידה 101, אני יכול לעשות או 13 פחות 5 כמה זה? 8. או 18 פחות 10 זה 8. למה זה נותן אותה תוצאה? כי יש לך את אותה עלות קבועה, נכון? כשאתה מחסר את זה מזה, העלויות הקבועות שהן 5, שהן חבויות בסך העלויות, הן מתבטלות לך. ולכן דלטה TC, דלטה Q או דלטה VC חלקי דלטה Q, זה בדיוק אותו דבר. האם הנוסחאות עד כאן ברורות? סך ההוצאות, הוצאה ממוצעת, הוצאה שולית, צריך את שלושתם כדי לדבר על כלל החלטה, מתי יצרן יהיה ברווח מקסימלי, כבר נכתיב את זה. לא, אני מחסיר את זה מזה, תסתכל, זה דלטה TC, 18 פחות 10, לחלק להפרש בדלטה Q. הרי כאן דלטה Q לא חייב לקפוץ לך באחד. דלטה זה כאילו הפרש? דלטה זה הפרשים, חבר'ה. מהשיעור הראשון אנחנו מסבירים, דלטה זה הפרש, דלטה Y לדלטה X, דלטה TP לדלטה L, דלטה TC לדלטה Q, דלטה זה תמיד הפרש. תרשמו דוגמה. נתונה פונקציית ההוצאות הבאה. אני כבר אומר לכם, לדוגמה הזו יהיו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 טורים, זאת תהיה טבלה פונקציית ההוצאות הבאה. שני הטורים הראשונים שיהיו לכם נתונים. אז נתונה פונקציית ההוצאות הבאה, נקודתיים. אני הולך לתת לכם את Q ואת TC, ואנחנו הולכים להמשיך את שאר הטבלה. אז תראו, יש לנו ככה. חייבים, אגב, את החומר הזה לתרגל. כמה שיותר דוגמאות פה, אתם תבינו את זה יותר טוב. אז Q זה ככה. יהיה נתון, תראה ותראי, לא לגלות נטלי, שמור את זה בסוד. 0 עד 9 פה יש לנו כמויות, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. TC שלנו זה ככה, 21, 35, אני רושם את זה הלוח, 47, 57, 65, 76, 90, 105, 125 ו-147. בטבלה הזאת יהיה לכם עוד 5 עמודות. כן, זה יהיה 7 בסך הכל. סתכלו על הטבלה. מה בולט לי לעין שאני רואה את הטבלה הזאת? מה שבולט לי לעין, שכאשר אני לא מייצר כלום במפעל, שאפס, יש לי הוצאה של 21. אז מה זה ה-21 הזאת? הוצאה קבועה. FC, בדיוק, אפשר להוסיף פה טור שנקרא FC, הוצאה קבועה, ולרשום עבור כל כמות 21. ההוצאה הקבועה שלך במפעל היא 21, אני מזכיר לכולם. אם לא ייצרתי כלום במפעל וההוצאה שלי 21, זו הוצאה קבועה. על שכירות או על משהו כזה, או ארנונה. איזה עמודה אני יכול לשחזר אם יש לי את TC ו-FC? VC, הוצאות משתנות. בואו נוסיף את ההוצאות המשתנות. חבר'ה, הוצאות המשתנות, אני מזכיר לכם, אני מחסר את FC מ-TC. אין לך הוצאות משתנות, 0 כאן, בסדר? 35 פחות 21, כמה זה? 14. 47 פחות 21, ונמשיך הלאה. אני ארשום לכם כבר את התוצאות שמתקבלות פה, אני מחסיר פה, מזכיר לכם, מחסיר. TC פחות FC. TC פחות FC, ככה אני מחשב את זה, זה רשום לכם גם כאן. טוב, אז זה יוצא ככה. 0, 14, 26, 36,
44, 55, 69, 84, 104 ו-126. זה ההוצאות המשתנות שלי בטבלה. עכשיו תקשיבו. כל הטבלה הזאת אני עושה, תקשיבו טוב למה שאני אומר. את כל הטבלה הזו אני עושה בשביל, בעיקר בשביל שלושת העמודות הבאות. שלושת העמודות הבאות הן שלושת העמודות הכי חשובות, כי הן יהיו משתנה ההחלטה שלי. דרך העמודות האלה אני אקבל החלטה כמה כדאי לייצר. ההוצאה הראשונה זה ההוצאה השולית, בדיוק ה-MC. שתי דרכים לחשב את ה-MC. לדעתי הדרך היותר קלה זה להחסיר את ההוצאות איזו, אלו, הקבועות או הכוללות. מה כדאי להחסיר? את אלה או את אלו? אמרנו שזה נותן אותו דבר. לי יותר כדאי את ה-VC, נכון? כי הן קטנות יותר, הן לא מכילות את FC. נכון? כדאי להחסיר את ה-VC. אבל זה אותו דבר. בואו נראה. האם יש הוצאה שולית שאתה לא מייצר? לא. אז אני עושה קו קטן. הוצאה שולית שאתה לא מייצר לא קיימת. עכשיו תראו, 35 פחות 21 זה 14, נכון? גם אם תעשו 14 פחות 0 זה 14, אז זה לא משנה מה תחשבו. אתם מבינים? 26 פחות 12, כמה זה? פחות 14, 12. אם הייתי עושה 47 פחות 35, הייתי גם מקבל 12. בואו נעשה את כל ההוצאות השוליות. 10, מה אחר כך? 8, 11, 14, 15, 20 ו-22. אלה ההוצאות השוליות שלך. שני טורים נוספים שאני רוצה, אחרי שיש לי הוצאה שולית, אני עובר להוצאות הממוצעות. אותנו מעניין שתי הוצאות הממוצעות האלה, ATC ו-AVC. אני מתחיל מ-AVC. AVC, אני מזכיר לכם, זה ממוצע ההוצאות המשתנות. מה אני צריך לעשות כדי לחשב את זה? אם זה ממוצע ההוצאות המשתנות, קח את ההוצאות המשתנות, את ה-VC, ותחלק אותן בתפוקה. את ההוצאות המשתנות, חלקי התפוקה. 0 חלקי 0 לא מוגדר. 14 חלקי 1, 14. בואו נמשיך את זה. 26 חלקי 2, 13. 36 ל-3 זה 12. 44 ל-4 זה 11. 55 ל-5 זה 11. ואני אמשיך הלאה. זה יוצא אחרי זה 11 וחצי. 12. 13. 14. חבר'ה, עד עכשיו אני עושה את זה בצורה טכנית. תכף תבינו למה אני עושה את כל זה. עוד דקה. הטור האחרון שאנחנו נוסיף לטבלה, ATC, ממוצע סך ההוצאות. ATC, ממוצע סך ההוצאות, מה אני עושה? TC, לחלק ל-Q. לוקח את ה-TC ומחלק אותו ל-Q, אז אני אקבל ככה, לא מוגדר, 35, 23 וחצי, 19, 16.25, 15.2, 15, ואז 15.625 ו-16.3. לכולם ברור איך עשית את הטבלה הזאת? רונית הראתה לכם היום איך היא בונה קשר מאוד מאוד מפורסם, והקשר הזה הוא קשר מאוד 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 חשוב, שאני אדבר עליו גם בשבוע הבא. אני למעשה רוצה להראות לכם את הקשר הגרפי בין ההוצאה השולית, ההוצאה המשתנה הממוצעת, וסך ההוצאה הממוצעת. אני לוקח את שלושת אלה ועושה מהם קשר גרפי. עכשיו, הקשר שאני הולך לסרטט עכשיו הוא קשר שתמיד מתקיים, שאתה לוקח אין סוף פונקציות ייצור או מפעלים שיש בהם עלויות, אתה מקבל את הקשר הזה. קשר שתמיד מתקיים. אז הקשר הזה נראה ככה. קשר הזה נראה ככה. פה יש לך על הטור הזה את ATC, AVC ו-MC. כפונקציה של מה? של הכמות, של הכמות שאתה מייצר. עכשיו תסתכלו, כולם רואים ש-MC כאן מתחיל ב-14 ביחידה אחת? אז אני יכול לרשום כאן 14 ו-1, אתם רואים? זה מתחיל ב-14 עם יחידה אחת. עכשיו שימו לב, MC יורד לאיזשהו מינימום ל-8, ואז מתחיל לעלות. ככה זה נראה. MC יורד לאיזשהו מינימום ומתחיל לעלות. ככה נראית פונקציית MC. כמו V כזה, יורד עד למינימום ומתחיל לעלות. בואו נראה את ה-AVC. AVC מתחילה מאותה נקודה, אתם רואים מ-14. היא מגיעה לאיזשהו מינימום, במינימום שלה היא נחתכת על ידי MC, רואים? תסתכלו בטבלה, פה רשום 11 ו-11. זאת אומרת ש-AVC תהיה ככה, יוצאת מאותה נקודה, מגיעה לאיזשהו מינימום, יורדת, ואז עולה בחזרה. זה AVC.
מה המינימום כאן שיהיה כתוב? 11, נכון? ובואו נראה את ה-ATC. ATC מתנהגת מאוד דומה ל-AVC, רק שהיא נמצאת מעליה. למה היא נמצאת מעל? כי מה היא כוללת גם? את הקבועות גם, את הממוצע של העלויות הקבועות. אז היא נמצאת מעל, היא נראית ככה, תסתכלו. והיא הולכת, סליחה, נראית ככה. היא מגיעה למינימום, במינימום שלה נחתכת על ידי MC, תסתכלו. היא מגיעה למינימום באיזה מספר? ב-15, רואים את זה כאן? עכשיו, מה הערך של MC? גם 15 פה. אז היא נחתכת על ידי ה-MC ב-15, ואז היא מתחילה לעלות, זה נקרא ATC. זה הקשר בין MC, AVC ו-ATC, והקשר הזה הוא קריטי, והוא יהיה לנו תמיד. לא, היא יורדת כאן, תסתכל, עד המינימום, ואז מהמינימום מתחילה לעלות. אתה רואה 15, 16, ואם הייתי מוסיף עוד, היית רואה שהיא ממשיכה לעלות. עכשיו, המהות של כל מה שעשינו יבוא לידי ביטוי עכשיו. לא סתם עשינו את כל הטבלה הזאת. לא סתם עשינו את הגרף הזה. השאלה, שאלת השאלות שלנו, בואו תרשמו. היצרן שלנו הוא יצרן רציונלי שפועל בתנאים שנקראים תנאי תחרות משוכללת. תנאי תחרות משוכללת. בתנאים האלו היצרן רוצה לדעת כמה יחידות כדאי לו לייצר, על מנת להגיע למה? מקסימום רווח. נקודה. במילים פשוטות, במילים אחרות, הן לא פשוטות, במילים אחרות, אנו מחפשים את נקודת האופטימום, שוב, אפשר לרשום בסוגריים עוד פעם, מקסימום רווח, של היצרן. עכשיו תקשיבו טוב, אני הולך לרשות לכם באופן כללי ואני אסביר אותם. את התנאים למקסימום רווח, שהם סופר קריטיים, אנחנו נסביר את התנאים האלה. אגב, אלה תנאים שכאן נותן לכם אותם כנתון, אבל מחר, סתם שתדעו, יש לי שיעור השלמה לחבר'ה שהיו במילואים בצו 8 בתורת המחירים, וההוכחה בתורת המחירים בנושא הזה של תחרות משוכללת, אני ממש עושה להם נגזרות ומוכיח להם את התנאים האלה. למה התנאים האלה תמיד מתקיימים? זה אתם תראו בשנה הבאה, כשנלמד נושא אחר. אבל כאן נותן את התנאים כנתונים. האופטימום, תרשמו לכם, אני אעשה לכם ככה. אופטימום יצרן. אופטימום יצרן, שעוד פעם, מה הנקודה הזו מבטאת? מקסימום רווח. תמיד תזכרו, אנחנו מחפשים את המקום שבו המקסימום יהיה רווח, שמקסימום הרווח נגיע. יכול להיות שגם אתה תחליט לייצר, תסתכלו רגע. יכול להיות שגם בשתי יחידות יהיה לך רווח, אבל לא בטוח שהוא יהיה מקסימלי. אני מחפש את המקסימום רווח. עכשיו תראו, אנחנו מחלקים את האופטימום ליצרן לשני חלקים. אנחנו מדברים על אופטימום יצרן בטווח הקצר, תתווקוף זה טווח קצר, ואופטימום יצרן בטווח הארוך, תתווקוף, טווח ארוך. בטווח הקצר ובטווח הארוך. התנאים הם כאלה. גם בטווח הקצר, גם בטווח הארוך, התנאי הראשון הוא מחיר המוצר גדול או שווה ל-MC. זה התנאי הראשון. אפשר לרשום בצד, התנאי הזה אומר, מהי היחידה האחרונה? שכדאי ליצרן לייצר ולמכור. מהי היחידה האחרונה שכדאי ליצרן לייצר ולמכור? חבר'ה, תקשיבו רגע. אם הטוש הזה, יש לו עלות שולית. אתם שמים לב שבאופן כללי העלות השולית הולכת ועולה? באופן כללי הולכת ועולה. אנחנו שיעור הבא גם נסביר למה היא עולה, אבל היא הולכת ועולה. תחשבו, המחיר של הטוש בתנאי תחרות משוכללת נקבע בשוק. איך? נראה בהמשך דרך עקומות הביקוש והיצע. אבל אתה כיצרן יחיד מקבל את המחיר כנתון. אומרים לך, את הטוש הזה אתה יכול למכור ב10 שקלים. אתה לא יכול לשנות את מחיר המוצר. עכשיו, תארו לכם שבייצור הטוש הזה עלה לי 7 שקלים. כלומר, היחידה האחרונה עלתה לי 7 שקלים. אני בחוץ מקבל עליו 10 שקלים. שווה לי למכור אותו? בטח.
שווה לי, כי התוספת לרווח יהיה לי עוד 3 שקלים לרווח. אבל אם הטוש הזה עכשיו בתהליך הייצור עולה לי 8 שקלים, ה-MC עלה, שווה לי למכור אותו? כן, אני מקבל עליו 10 שקלים בשוק, הוא עולה לי 8 שקלים, שווה לי. אם הוא יעלה 9 שקלים, שווה לי. ואם הוא יעלה 10 שקלים, זאת תהיה היחידה האחרונה שאני אצר ואמכור. אבל תארו לכם שבתהליך הייצור קורה מצב שהיחידה הבאה שאני אצר מהטוש תעלה לי 11 שקל בייצור, אבל מחיר השוק הוא 10 שקל, מה יקרה? אני אתחיל לצמצם את הרווחים, נכון? כבר אני אפסיד על הטוש הזה שקל, ואם אני אמשיך לייצר אני אפסיד 2 שקלים וכן הלאה. ולכן התנאי שבו המחיר שווה לעלות השולית או גדול שווה, זה בעצם מבטיח שכל יחידה נוספת שאתה מייצר מקנה לך רווח. עד מתי? עד המקום שהמחיר יהיה שווה לעלות השולית. זו היחידה שאתה עליה, אתה לא תרוויח ולא תפסיד, אבל זאת תהיה היחידה האחרונה שכדאי לך לייצר. אבל רבותיי, זה שזו היחידה האחרונה זה תנאי הכרחי, אבל הוא לא תנאי מספיק. התנאי החשוב ביותר זה התנאי השני. דווקא אנחנו מלמדים אותו כתנאי שני, אבל בהיגיון זה אומר שזה צריך להיות תנאי ראשון. ההיגיון הזה, התנאי השני בא ואומר, אתה מייצר בדווח הקצר ובדווח ארוך, כל עוד אתה נמצא ברווח. הרי יכול להיות שמחיר מסוים יקנה לך הפסד בכלל, אז בכלל לא כדאי לייצר. מה זה אומר אתה נמצא ברווח? אני רושם לך עכשיו את התנאים כיבשים ונסביר אותם. המחיר בטווח הקצר צריך להיות גדול שווה ל-AVC, והמחיר בטווח הארוך צריך להיות גדול שווה ל-ATC. חבר'ה, תראו, אני רק מסביר לכם משהו קטן, את השאלה עוד לא נספיק לפתור, אבל מקסימום נתחיל את השבוע הבא, רק משהו קטן כדי התנאי השני. מה זה אומר שאתה ברווח? אתם מסכימים איתי? תסתכלו רגע, אני לוקח את זה ומפתח את זה. לא צריך לשום את זה כאן, אפשר בצד. אתם מסכימים איתי ש-P גדול שווה מ-VC, ככה. אם P, אמרתי לכם בתנאי השני, הוא גדול שווה ל-AVC. אתם מסכימים איתי ש-AVC זה אומר P גדול שווה מ-VC חלקי Q? מסכימים? כי AVC זה VC חלקי Q. בואו נכפיל את כל המשוואה ב-Q. אני אקבל P כפול Q, גדול שווה ממה? מ-VC, מ-VC. מה זה P כפול Q? מה זה המחיר כפול הכמות? הפדיון, זה הפדיון, המחירות שלי. כל עוד המחירות גדולות מההוצאות המשתנות, אני מייצר בטווח הקצר. אם המחירות שלי גדולות מההוצאות המשתנות, שבוע הבא אתם תבינו את זה טוב, אני מייצר בטווח הקצר. ומה זה התנאי ש-P גדול שווה מ-ATC? בואו נפתח אותו. זה P גדול שווה למה? TC חלקי Q. אם אני מכפיל את כל המשוואה ב-Q, אני מקבל PQ גדול שווה למה? TC. מה זה אומר? הפדיון ממה גדול פה? הפדיון שלי גדול ממה? מסך ההוצאות. בטווח הארוך אנחנו נייצר, לא רק שאני אכסה את ההוצאות המשתנות, אלא אני רוצה לכסות גם את המשתנות וגם את הקבועות, במילים אחרות, את סך ההוצאות. אני רוצה שבבית, לפני השיעורים, רק דבר אחד שקשור לטבלה, מה תעשו כאן? זה אני ממשיך שבוע הבא. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. תרשמו. תרשמו. בהמשך לטבלה, בהמשך לטבלה, שאלה קצרה. בהמשך לטבלה, כמה יחידות כדאי ליצרן לייצר ולמכור? כמה יחידות כדאי ליצרן לייצר ולמכור? במקרה שמחיר המוצר הוא 12 שקל, שמחיר המוצר הוא 12 שקל, 18 שקל, זה מקרה אחר, ו-10 שקל. אני רוצה שתעשו את זה לפי הכללים שלמדנו. תראו, לגבי שיעורי הבית, אני רוצה להסתכל טוב בחוברת מה אפשר לתת לכם, ובתרגיל ההגשה, אין תרגיל הגשה לשבוע הבא. זאת אומרת, אם אני אומר, חוזר עוד פעם, אם אני נותן מתרגיל ההגשה, זה לא להגשה, זה רק לספר. חבר'ה, היה בסדר? אחרי שבוע הבא.